חדשות ספורט, יום ראשון, 10 באפריל. אתמול בליגה הישראלית בכדורגל נפרדו הפועל באר שבע ומכבי חיפה בשוויון 1-1. אתר בדקה 79 העלה את מכבי חיפה ליתרון 1-0, ובדקה 84 בפנדל סער השווה את התוצאות ל-1-1. בסיום כאמור 1-1 בין הפועל באר שבע למכבי חיפה. במשחקים נוספים אתמול בליגת העל הפסידה רעננה 2-3 לבני סכנין. הפועל עכו הפסידה 2-3 להפועל חיפה. הפועל כפר סבא הפסידה 1-0 לבני יהודה. היום בליגת העל בכדורגל בשעה 19:00 שידור בספורט 5, מכבי פתח תקווה מול עירוני קריית שמונה. היום בשעה 20:30 שידור בספורט 1, מכבי נתניה מול הפועל תל אביב. מחר ינהלו משחקי המחזור בליגת העל במשחק בין מכבי תל אביב לביתר ירושלים. כדורגל ליגה ספרדית. אתמול בליגה הספרדית בכדורגל הפתיע ריאל סוסיידד את ברצלונה, וריאל סוסיידד ניצחה 1-0 את ברצלונה. ריאל מדריד ניצחה 4-0 את אייבר. אספניול הפסידה 1-3 לאתלטיקו מדריד, וזאת סמרת טבלת הליגה הספרדית. במקום הראשון ברצלונה 76 נקודות כאמור. במקום השני אתלטיקו מדריד 73 נקודות. במקום השלישי ריאל מדריד 72 נקודות. כדורסל ליגה ישראלית. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה עירוני נהריה 70-80 לנס ציונה. בני הרצליה הפסידה 80-90 למכבי תל אביב. מכבי קריית גת ניצחה 86-81 את הפועל חולון. היום בליגה הישראלית בכדורסל בשעה 21:55 לערך שידור בערוץ הראשון, מכבי ראשון לציון מול הפועל ירושלים. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.